יום הולדת שמח לאחותי, כתבה ריקי זקן. אחותי יפתי, יום הולדת שמח. אחות לי יפה, ועזר לה פורח. ופורחת שמלתה לכבוד יום הולדתה. אחותי היקרה, מה זה פה ומה קרה? מה קרה לה? מה קרה ליום הולדת שלה? אחותי גדלה לה בעוד שנה, היא כבר לא קטנה. מזל טוב כפליים, נשיקות בלחיים, וביי ביי לבינתיים.